שלום לכולם, היום אנחנו נמצאים בגליל העליון ליד קיבוץ סאסא, ובעצם יש פה תופעה מאוד מאוד מעניינת של עמק שלם, שמהעמק הזה לא יוצא שום נחל. באמצע העמק יש בור ענק לתוך האדמה, דולינה, וכל המים שיורדים באזור הזה נסחפים למרכז העמק ויורדים לתוך הדולינה, לתוך מערת הפער, ויוצאים במקומות אחרים בגליל. התופעה הזאת היא תופעה קרסטית, שבעצם סלע הגיר המאוד מאוד קשה שיש פה נחרץ, חריצים מאוד מאוד עמוקים נוצרים בו, והוא קצת כמו ספוג. כל המים שיורדים באזור הזה של הגליל העליון והמים שיורדים באזור הזה של מערת פער נכנסים לתוך ההר ויוצאים ממנו במקומות שונים לגמרי. המקום נמצא ממש על כביש הצפון, הליכה של 4 דקות בערך, מאוד מאוד מומלץ לבקר. אני איתי, יום טוב לכולם.